שם הריקוד בייבי, אנחנו ריקוד שורות, אנחנו מתחילים הצידה לאחור לימין. הצידה לאחור, הצידה מחייה. צד שני אותו דבר, לשמאל. הצידה לאחור, הצידה מחייה. רגל ימין קדימה, יש לנו שקשוק, זה הזזת כתפיים קדימה ואחורה. קדימה ואחורה, וזה חוזר, קדימה ואחורה. מההתחלה, לימין. הצידה לאחור, הצידה מחייה. צד שני, אותו דבר. שקשוק, קדימה. שקשוק אחורה, קדימה ואחורה. לימין יש לנו צעד עם ידיים וקשת. אותו דבר גם לשמאל. ידיים וקשת. לאחר מכן יש לנו סיבוב ימינה, שימו לב, עם תזוזה של הגוף בארבעה צעדים. אחת ושתיים ושלוש וארבע. מההתחלה, לימין. הצידה לאחור, מחייה. צד שני אותו דבר, שיקשוק, וזה חוזר. ידיים וקשת, ידיים. קשת ואחת ושתיים ושלוש וארבע. אותו דבר לשמאל, הצידה לאחור, מחייה. צד שני, רגל שמאל קדימה הפעם. שמאל קדימה משקשקים ולאחור, וקדימה ואחורה, ידיים וקשת, ידיים. וקשת והפעם לשמאל, אחת ושתיים ושלוש וארבע. מההתחלה, גם לימין, גם לשמאל. החל והצידה לאחור, מחייה. צד שני אותו דבר, שיקשוק. ושיקשוק, ידיים לימין, וקשת, ושמאל, ולימין, אחת, ושתיים, ושלוש, ולשמאל, הצידה לאחור, חזרה, שיקשוק, ידיים, וקשת, ימין, וקשת, והולכים, לשמאל, ושלוש, וארבע, פזמון, לימין, יש לנו משיכה של שלושה צעדים, אחת ושתיים ושלוש וסיבוב לשמאל. סיבוב. ממשיכים. אחת ושתיים ושלוש, סיבוב לימין. אנחנו ממשיכים קדימה. קדימה עם הידיים, מחייה. לאחור עם הידיים, מחייה. וידיים, יש לנו אחת ושתיים, קדימה ומצד לצד. אני אראה שוב. לימין משיכה. אחת ושתיים ושלוש, סיבוב לשמאל. ממשיכים. ושתיים ושלוש, סיבוב לימין. קדימה, מחייה. לאחור, מחייה. ואחת ושתיים ומצד לצד. זה הכל. My heart is breaking, but I just keep on saying, baby, baby.